ישראלי בשבילי זה צבא. ישראלי בשבילי זה כבוד. ישראלי זה חומוס, זה הכי הכי. ישראלי בשבילי זה פלאפל. זה לגור בארץ, לגור בערים שלנו, באזורים שלנו, בכל המקום בארץ. ישראלי בשבילי זה פלאפל, כל התכונות בקליטה. ישראלי בשבילי זה אחדות באירועים שמחים. ישראלי זה בשבילי זה לשחק כדורגל. ישראלי זה בשבילי לשחק כדורסל. ישראלי בשבילי זה לתת כבוד לאנשים בישראל. ישראלי בשבילי זה אהבת המדינה ועזרה לאנשים. ישראלי בשבילי זה אדם חם, אדם שמקריב, אדם שיודע לפתח יחסי רעות, אבל לפעמים מותח אותם גבוה מדי. עכשיו, אוקיי. ישראלי בשבילי זה צחוקים.